Shalom lekulam. Professor Estreicher, I'm going to give my comments to your paper in quick academic codes and then say it in greater length in Hebrew to the audience. I know that Hebrew is not the first language of choice, but I'm not going to try my Arabic from my army service. In this context, it's not going to be successful. אז שלום לכולם, אני קודם כל רוצה לומר לכם שאני שמח להיות כאן. שלומית, אני חושב שרוב האנשים לא אוהבים שמציגים אותם באמצעות קשרי משפחה, אבל אם את כבר עושה את זה, צריך להגיד שאני האח של שירה הרצוג בציבור הזה. זה הצגה יותר נכונה. הנושא של השילוב של הציבור הערבי והזכויות שלו היה מאוד מאוד קרוב לליבה של אחותי, והיא עשתה הרבה במהלך חייה, ואני רואה כאן את התגובות בשורה הראשונה. עכשיו אני רוצה גם לומר שכשרנן לקח אותנו כמרצים חדשים בקריה לפני 9 שנים ואמר שיש לו חלום, והוא דיבר על הקהלים שבחברה הישראלית לא מקבלים מספיק העצמה ועל החינוך האקדמי כמכשיר חשוב, אני לא האמנתי עד כמה שזה יצליח. אני כבר עברתי את התהליך הזה. אחד מהחוויות הכי חשובות שלי כמרצה זה היכולת לראות תלמידים שעוברים תהליך של כלים, של העצמה, ולראות אותם אחר כך מצליחים. אמיר, שהבטיח להיות בהרצאה שלי והתחמק ברגע האחרון, זה לא בסדר. הוא לא יאהב שאני אומר את זה, אבל כשהוא הגיע בתור תלמיד, הוא היה מאוד מרשים, אבל לא היה לו את כל הביטחון והשקט שהוא מקרין עכשיו. הוא עבר אצלנו תהליך, ואני גאה כמרצה שלו בתהליך שהוא עבר, וזאת רק דוגמה אחת מיני רבות. So now I'm going to start my comments on the paper. I would right away begin with the issue of the electoral system. כל דבר שאני אומר באנגלית אני אחר כך אומר בעברית בצורה יותר רחבה. So I would like to start with the electoral system, and I just want to raise a few questions. In essence, the idea that there is one voice that the present system is expressing, a voice of more isolation, a stronger collective Arabic identity, and the idea that this voice can be tamped or somehow hidden by having a regional electoral system, in my mind, is very problematic. To begin with, we hear other voices today, because the Arabic vote is not 12 seats, it's about 24 seats. Where are the other 12 seats? You know where they are, in the Labour Party, in the Likud, in Shas, elsewhere, Kahlon. So you have two voices, and they are heard well in the present system. I don't know if the regional system would necessarily generate or make the moderate voice more stronger, more amplified. It can work the other way around. And altogether, the idea that certain voices should be somehow pushed aside through the electoral system is a very problematic perspective. We all know the Federalist number 10 as one of the milestones of modern democratic culture, and it cannot, that kind of criticism must be kept in mind when we consider that option. And I'm not even speaking now about the issues of gerrymandering and other inherent problems of the regional system of elections. Finally, I would like to say that there is a rich European experience, both with general electoral systems and with the way it impacts the integration of minorities, and that's something that we should also keep in mind. Finally, we had already an experience in Israel in an attempt to use the electoral system as a way to engineer society, and all the predictions turned out to be false, and eventually it backfired like a boomerang. עכשיו אני אומר לכם את מה שאמרתי לפרופסור קצת יותר בנחת. הפרופסור מציע להשתמש בשיטת בחירות אזורית כדרך להביא את הציבור הערבי לבטא יותר את הצורך שלו בדברים מקומיים, בכלכלה, בשירותים, בשוויון, בכל ההקשרים החברתיים הלא פוליטיים. והטענה היא שכאשר יש בחירות אזוריות, יש מפלגות כלליות שמבטאות בצורה מאוד בולטת קו של יותר התבדלות,
של יותר מאבק פוליטי עם התנועה הציונית, ובשיטה אזורית הקולות האלו איכשהו יתערבבו ואולי אפילו ייעלמו. ואני העליתי כל מיני שאלות לגבי התפיסה הזאת. קודם כל, אני חושב שבשיטת הבחירות הנוכחית, הציבור בארץ שומע יפה מאוד קולות שונים בציבור הערבי. הרי הציבור הערבי לא בוחר 12 מנדטים, הוא בוחר הרבה יותר, ואנחנו יודעים איפה הם נמצאים. בליכוד, בעבודה, במחנה הציוני, בכל מיני מפלגות אחרות. אני לא חושב שאין ייצוג לקולות האחרים. התפיסה שאומרת בוא נשתמש בשיטת הבחירות כדרך להזיז הציד הקולות, היא כשלעצמה מאוד בעייתית מבחינה דמוקרטית, והטקסט הקלאסי הוא הפדרליסט מספר 10 שנכתב בארצות הברית בסוף המאה ה-18 ומדבר בדיוק על הנקודה הזאת, והשיטת הבחירות האזורית מעוררת בעיות קשות מאוד של איך מחלקים את אזורי הבחירה. אני רוצה להסביר לכם את המילה שתעלה פה כל הזמן, gerrymandering. זה בא מפוליטיקאי אמריקאי מאוד מוכשר, הוא התחיל בניו אינגלנד, אחר כך הוא היה סגן נשיא ארצות הברית, אלברידג' ג'רי, שהיה מומחה ביצירת אזורי בחירה יצירתיים. הם היו כל כך יצירתיים שאנשים היו מסתכלים על המפה והיו אומרים, וואלה, אזור בחירה 38 נראה לגמרי כמו סלמנדרה, עם יד פה ויד פה ורגל פה, וכך הוא היה מסדר בדיוק את התוצאה שהוא רצה להגיע אליה, ומהשילוב של ג'רי וסלמנדרה קיבלנו את המילה gerrymandering, חתיכת אזורי בחירה במטרה להגיע לתוצאה מסוימת. ואני רוצה להגיד לכם שבתי המשפט בארצות הברית לא נתנו, אולי כי הם לא רצו, אולי כי הם לא יכלו, פתרון מלא לבעיה הזאת. רק החקיקה מ-64 נתנה פתרון בהקשר הצר של הציבור השחור, הציבור האפרו-אמריקאי, והנושא הזה הוא נושא מאוד בעייתי במרבית המדינות שיש בהם את השיטה הזאת, וזה יכול בסופו של דבר להביא למצב שהציבור הערבי ירגיש פחות מיוצג בגלל השיטה הזאת. Now I'm going to move on to the next issue, which is the workplace, and I would just want to, I cannot really elaborate on any point, I just want to share with you my own experience. So I'm proud to be a teacher, a professor that knows his students by name, and I try as much as I can to help those, especially those that have a glass ceiling on top of their head, find a job that suits their qualifications. And my experience is that the fact that law firms have no obligation to accept anyone, and I can call the person and say, speak to him like, we are not Arabic, we are not Haredi, and I'm telling you, this guy, just for you, makes it a very powerful opportunity. And at the moment, it's a tough obligation. The reaction is going to be more complicated. I'm not saying that as a decisive point, I'm just mentioning that very often I find the employers to be very accommodating. They know that I describe students the way they are, and it gives me a strong credit line, and it works. It works big time. אני רק אמרתי הערה אחת לגבי הסיפור של מציאת מקומות עבודה. אמרתי לפרופסור שמהניסיון האישי שלי, אני גאה להיות מרצה שמכיר את תלמידיו בשם. תשאלו את אמיר שעוד פעם ברח החוצה, או 100%. אז, ואני מנסה ככל שאני יכול לעזור לתלמידים שיש להם תקרת זכוכית בדרך למצוא מקום עבודה. הניסיון שלי אומר שכשאני מתקשר למשרד, משרד גדול, ואני מדבר עם זה שאחראי על ההתמחויות, ואני מדבר איתו בגובה העיניים, אנחנו כביכול מאותו הכפר, לא חרדים, לא ערבים, אני אומר לו, תשמע, זה הבן אדם שאתם צריכים, זה עובד. אני לא יודע מה קורה במסגרת נוקשה של חובה, אולי זה יצליח, אולי זה ייצור איזה שהם קשיים מבחינת התהליך שהמשרד יעבור. אני זורק את השאלה הזאת באוויר. Now I want to say a word about housing. Okay. But Shlomit, the deal was that translating is not part... It's okay, it's okay. So, זמן פציעות, לא... Okay, now I want to say a word about housing. You actually mentioned that it's a more complicated issue, but the angle I would like to add to the picture is the fact that from a distance,
Jews in Israel may sometimes, you know, rarely, appear to be sort of a unified group of people. But that's very far from reality. And what I'm trying to say is that the quest for closed communities is stemming, first of all, from the tensions and the fears and the dreams that Jews have, each in its own group, in the quest for its own closed community, schools, environment for the children, and so forth. And the idea that integration physically in housing is one of the goals, this idea is going to be met, first of all, with the objection of, well, that's not the first issue, the Arab society. The first issue is, what about the fact that as a specific kind of Jew, I would like to have my own community? And I think that as an American, it's difficult to estimate the extent to which this issue is a real factor in the ongoing political discourse in Israel. And I would only add, with a few concluding comments, I would like to say that the emphasis that you put on the middle class, I think that it's not just true, but super important, and it's often a forgotten point in the overall discourse. I would also say that just being here in the conference, you could hear the nuances among the leaders of the Arab population, and the fact that you have two voices is a major factor in the overall scheme of improving the rights and the status of the Arab population. We cannot have any one of the voices feel, or any one of the groups feel, that throughout this process, their voice is somehow hushed or pushed aside. לסיום אני אומר לכם בעברית את מה שאמרתי עכשיו לפרופסור באנגלית. לגבי דיור, אמרתי לו שלפעמים מרחוק הציבור היהודי בארץ נראה כיחידה מאוחדת, אבל אתם יודעים מצוין שזה לא המצב, ויש הרבה מאוד מתחים פנים יהודיים בנושא של מה בדיוק החברה שאני רוצה ובאיזה מסגרת בדיוק אני רוצה שמשפחתי תהיה וילדיי יגדלו, והמתח סביב יצירת יישובים נפרדים הוא סיפור בפני עצמו ללא כל קשר לאינטגרציה ולמעמד של הציבור הערבי. אני אמרתי לפרופסור שהנושא הזה הוא נושא שיעלה עוד לפני שהשאלה של היישובים המעורבים תגיע לדיון. אני רוצה להזכיר במיוחד שהציבורים היהודיים המאובחנים, זאת אומרת מי שהולך עם ביגוד חרדי, מי שהוא שייך לציבור הדתי-לאומי ויש לו מסגרת אינטנסיבית, מרגיש פחות מאוים מכל הרעיון של אינטגרציה בדיור באופן מלא, ודווקא הציבור החילוני, שיש לו פחות סממנים בולטים, אבל הוא כן רוצה לשמור על הזהות היהודית שלו, בדרכו שלו, מרגיש יותר מאוים מהרעיון של האינטגרציה. לאחר מכן, כמילות סיכום, אמרתי לפרופסור שרק מההקשבה לכנס הנפלא הזה היום, אפשר היה לשמוע בבירור את הקולות השונים בתוך הציבור הערבי, ואני גם שומע את זה מתלמידים שלי בצורה מאוד ברורה ויפה, וכל התהליך של מתן זכויות ומתן מענה לאוכלוסייה, לא יכול להיות תהליך שבו אחד מהקולות או אחד מהקולות הרבים ירגיש שעל הדרך שמו אותו בצד, השתיקו אותו, והחלום שלו נשכח. אנחנו צריכים להיות חברה פלורליסטית, לא רק אחד כלפי השני, אלא גם אחד בתוך השני. היה כיף להיות כאן היום, תודה רבה לכולכם. תודה, יצחק.